את רואה כל החדר שקוף, אין אוויר כבדה הנשימה, התנועה היא התדר בגוף שמביא את הנחמה. העיניים נפגשות, נשמות מתלחשות, והדרך בעירה. מתחת לשמיכה נדבר עד הזריחה, שמש מאירה. את רואה, כבר אמרתי הכל, את חושפת את סודותיי. את טועה, לא העזתי לשאול, את אמרת זה יותר מדי. העיניים נפגשות, נשמות מתלחשות, והכל כואב פחות. השמיים רחוקים והמים עמוקים ולומדים לשחות. את רואה, עוד מעט ונגמר, בוקר בא ואת לצידי. את טועה, לא נשארת אמר, במרחב עושר מיידי. העיניים נפגשות, נשמות מתלחשות, והדרך בהירה. כאן מתחת לשמיכה בחוץ כבר הזריחה, שמש מאירה. החדר שקוף והצליל נחלש כשאני נרגש. עוד פציעה אל התדר שבגוף, מרחב חדש. שלום, ברוכים הבאים לאברה קדברה אברייט שאדבר. אני אילן אזולאי, מדריך רוחני ומטפל עם סאונד, תדרים, קערות טיבטיות לך, לכם המוכנים והנכונים לגלות את המתנות שלכם ולהוציא אל אוויר העולם. והתוכנית הזו היא תוכנית העצמה, העצמה אישית, ואני מביא פה אורחים שמביאים את המתנות שלהם, איך הם חולקים את המתנות עם הקהל, עם האנשים, והרי כשנמצאים בנתינה, הכל זורם והכל חוזר בחזרה. והתוכנית היא להביא את המתנות של האנשים לעידוד, במיוחד בזמנים האלה שאנחנו נמצאים בחלק מהעולם נמצא בסגר, חלק לא, בגלל המצב הקורוני. ואיך אנחנו יכולים להתמודד עם מצבים שבאים כל יום, עם מצבים שהם לפעמים מאתגרים, ובמיוחד היום במיוחד נתעסק עם משפחות וילדים. ויש לי תענוג והעונג להציג את דקלה גולסה. דקלה היא בעלת מרכז לימוד ייחודי, שבו היא מלמדת ילדים ומבוגרים אסטרטגיות למידה. היא מקנה כלים לסדר וארגון ולהתנהלות יעילה, ומטפלת במיוחד בבעיות קשב. והייחודיות של דקלה, שהיא מטפלת, היא גם גרפולוגית, והיא גם מדריכה, והיא מטפלת בעזרת הציור. ואני פגשתי את דקלה לפני מספר שבועות באופן יחסי די רשמי, והשתתפתי באחת מהסדנאות שלה, בהם היא מפענחת ציורים ועוזרת להורים, במיוחד בזמנים האלה, בעבודה עם הילדים. אז אני רוצה להזמין עכשיו את דקלה
היי דקלה, רק תעשי unmute שם. היי דקלה, ברוכה הבאה. שלום, תודה רבה, ברוך הנמצא, תודה שהזמנת אותי. בשמחה, תודה שאת פה, ותודה על השירות הנפלא שאת עושה, באמת זו עבודה, באמת זו עבודה מיוחדת, העבודה עם הציורים במיוחד עם הילדים, אז בואי תציגי לכולם אותך, ואולי okay. גם אותי באיזו דרך חדשה פה. תציגי, תציגי אותך, כן. בוא ננסה. אז קודם כל, שלום לכולם. אז סיפרת די הרבה על קורותיי, אז אני גם... עדיין לא כל כך. כן, את החלק בדיוק. באתי לומר שיש עוד ככה כמה דברים נסתרים, תרתי משמע, שככה יש בחיי. אז קודם כל, לתחום הזה לא הגעתי במקרה. אני בעצם עוסקת בכל הנושא של השימוש בחושים, אבל כלל החושים, הרבה מאוד שנים, בעצם מהצבא. התגייסתי בשנת 95, ואני הייתי מהחיילות הקרביות הראשונות, שהחליטו שיהיו בנות קרביות בצבא הגנה לישראל. אני זוכר את הזמן הזה, כן. זה, כן, זה הייתה ככה הצהרה מאוד מאוד גדולה. יש לי אח תאום, הכי מצחיק, שהוא הלך להיות קרוב לבית, מה שנקרא, ג'ובניק בשפה שלנו, ואני הייתי הקרבית מבינינו. ובאמת הייתי מהראשונות של חיילות שהיו במשמר הגבול, בעצם שוטרות. זה היה דבר חדש, זה היה דבר מוזר. אני זוכרת שככה לקח זמן עד שנתנו לנו את המדים. שירתתי בגבול, הייתי בגבול עזה, והייתי בגבול ביריחו, בגבול עם ירדן. היתרון שלי שאני מדברת ערבית וכותבת וקוראת ערבית, אני בוגרת 5 יחידות ערבית ב... וואו. יש לי בגרות בערבית, אז ככה יכולתי להשתמש בשפה, והייתי קוראת את מה ש... את הכתבים שהיינו מוצאים, וכמובן מדברת איתם. אבל זה לא הספיק לי. רציתי לעשות דברים שהם מעבר. רציתי, בגלל הידע, בגלל היכולות, הייתי ספורטאית, אז ככה התקדמתי. והציעו לי להיות בתפקיד מאוד מיוחד, תפקיד סמוי, גם מעבר הגבול, גם במשטרת הגבולות בשדה תעופה. הייתי בקרית גבול, תקופה מסוימת, הייתי מאלה שמחתימות לכם את הדרכונים. אהה, זו את. זו אני, כן, זו אני. ותוך כדי גם למדתי וגם עשיתי עוד דברים שאפשרו לי להיכנס, מה שנקרא, בדלת האחורית למשטרת ישראל ולמשרד הביטחון. אני הייתי הבלשית הראשונה, והנה עכשיו אני ככה אספר את זה, הבלשית הראשונה ביחבל, אז עוד ככה בתקופה לפני משהו כמו 15-16 שנים, שהייתי הרבה יותר צעירה, והחליטו שאז המפכ"ל אחר כך היה יוחנן דנינו, שהחליט שיהיו בלשיות ביחבל. בתוך המשטרה. בתוך המשטרה, כן. ועשיתי את התפקיד הזה. עשיתי את התפקיד הזה משהו כמו 7 שנים, תפקיד שבו בעצם הייתי צריכה להשתמש בכל היכולות שלי, כמובן, כל היכולת המישוש והשמיעה והערכה, כמובן, כל תחום הסמים שהיה פורח אז. וזה גרם לי לראות אנשים בצורה אחרת. קודם כל, למדתי שם המון על שפת גוף, על טכניקות, על איך לדבר עם בן אדם, איך לזהות את מי שאני צריכה לעקוב אחריו, איך להגיע אליו, איך לגשת, איך לדבר, כל הנושא של הביטחון העצמי, כל הנושא של להביא את עצמי. אני זוכרת שהיו כמה מבצעים שהייתי ככה כולי, היה קור בחוץ והייתי לבושה באיזו סמלה דקיקה, והייתי צריכה ככה ללכת ושלא ירגישו. כמובן שהצי שומר עליי מאחורה. תקופה מאוד מאתגרת, תקופה אחרת, אבל תקופה שבה גדלתי, תקופה שבה התפתחתי במיוחד. במקביל היה לי, אגב, עולם אחר. אני למדתי כל השנים באוניברסיטה הפתוחה, אגב. אני בזמן שהיית, גאה. בזמן השירות שלי. כן, בזמן השירות שלי. 10 שנים, מגיל 20 עד גיל 30, ישבתי ולמדתי תואר ראשון ותואר שני, גם הייתי מהבוגרות הראשונות של תואר שני באוניברסיטה הפתוחה. בכלל למדתי חינוך. המהות שלי, הנשמה שלי, בכלל הייתה בחינוך, בהדרכה, בלדבר, בללמד, בלהסביר. הכי מצחיק, שככה עשיתי תפקיד שהוא ממש הפוך ממנו,
אני חושב להפך, כי אולי בבוטם ליין, את תפסת אנשים, אבל תראי את כל מה שאת הסברת עד עכשיו, אני חושב שזו הכשרה הכי טובה, הכי מחשלת לחינוך, כי את למדת שפת גוף, איך להבין את הסטודנטים שלך, איך להבין את האנשים שאת עובדת איתם, איך את מבינה את הרגשות, האם אני נמצאים ברגש כזה או ברגש כזה, אז אני חושב שלהפך, את יודעת, הקדוש ברוך הוא מזמן אותנו, נותן לנו דרכים שבסופו של דבר הן מתנקזות בדיוק למה שאנחנו עושים. אין ספק שכמורה, אחר כך שהפכתי להיות מורה, וזה היה שוק, אני חושבת, להמון אנשים, שעד היום שואלים אותי למה עזבתי אחרי שירות של 15 שנים, למה עזבתי. אבל בעצם אני, הנשמה, לא רצתה ללכת ולתפוס עבריינים במשטרה. זה לא עניין אותי כל כך, למרות שהיה לי תפקיד מדהים, והיה לי תפקיד שבו באמת באמת התפתחתי, והבאתי את עצמי לידי ביטוי, אבל בלימודים שלי, למדתי איך להדריך, ולמדתי איך לעזור לילד, גם אני למדתי את התחום של הוראה מתקנת. אז הוראה מתקנת, היום שינו לזה את השם בישראל, הוראה מותאמת, זה נקרא educational therapy, זה בעצם מורה שהיא מומחית לקויות למידה. זאת אומרת שזה לא רק ללמד תלמיד רגיל שיכול לבוא ולשבת מול המורה ולשמוע ולהיבחן במבחנים, זה ללמד את כל אלה שיש להם דיסלקציה, למשל, בעיה בכתיבה, בעיה של שמיעה, בעיה של להבין את הדברים, לוקויות הלמידה. ADHD וכל אלה. ADHD, קשב וריכוז, וזה באמת מתחבר, מה שאתה אמרת, באמת לכל הריצות שלי ברחוב, וכל ניסיון הרחוב שלי. כן, זה ממש ככה, כי את צריכה, תשמעי, את צריכה לא רק סבלנות, את גם צריכה אסטרטגיה, איך להתנהג עם ילדים כאלה, ואחרי שעברת את כל מה שעברת, זה בשבילך... זה כבר היה לי, כן, זה כבר היה לי ככה, הרגשתי בכיתה בנוח. עוגת גבינה, מה שנקרא. ממש, הרגשתי בכיתה ככה די בנוח. עזבתי בשנת 2010, שים לב גם אפילו לתאריכים, זה היה, בדיוק עכשיו, 10 שנים אני חוגגת. וואו. 16 באוגוסט 2010 עזבתי את משטרת ישראל, אחרי 15 שנות שירות, ובראשון לתשיעי, 2010 כבר הייתי מורה, מחנכת, בתיכון, בכפר הנוער בן שמן, לימדתי כיתה י' ב' לבגרות באזרחות, אז זו הייתה תפנית חדה מאוד, כן, של שינוי ככה מעבר משוטרת למורה, כולם שאלו אותי, איך עשית את זה, למה עשית את זה, כל השאלות של הלמה, אתה יודע, הייתי צריכה להסביר שהייעוד שלי זה הוראה, זה ללמד, זה להתפתח יותר, זה לא לרדוף אחרי גנבים, למרות שבאמת, אין לי מילה אחת להגיד על משטרת ישראל, בסך הכל עשיתי תפקידים מצוינים. אגב, בהמשך השירות שלי, אחרי השירות ביחבל, עברתי להיות גם ראשונה בתפקיד, אתה יודע, זה מדהים ככה כל הסיפור חיי במשטרה. הייתי, בגלל שהייתי בלשית, אישה בלשית בכלל זה פעם, אוקיי, בזמנים שלי. בדיוק, כן. ולפני 20 שנה, בכל זאת, זה היה נדיר למצוא נשים בלשיות. הייתי בלשית תנועה במחוז תל אביב. כן. זה היה משהו חדש. הפעלתי ממלז והפעלתי ינשוף, והייתי סמויה. הייתי תופסת, תחשוב שאתה נוסע ואתה נוהג, ואני נוסעת עם רכב רגיל לידך, ופשוט תופסת אותך, אומרת לך לעצור ותופסת אותך בצד. זה היה חדש, משטרת התנועה, בלשית תנועה, זה היה מין חידוש כזה, אני זוכרת שכל מקום שהגעתי כבלשית, זה היה... מי את? מה את? מה את יכולה לתת? אז לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה לשאול אותך. הנה את מספרת לי את כל, כמעט את כל, הלך חייך מבחינת הלימודים ומבחינת העבודה במיוחד וגם בצבא. הנה את אישה, וכמובן בזמנים ההם זה לא היה מקובל, במיוחד בארץ בכל אופן, שאישה תהיה בתפקידי מפתח, בתפקידים ש... איך בכלל, מבחינת הגדילה שלך, כבר מגיל צעיר, בגיל צעיר את כבר ידעת שאת רוצה חינוך, ואני מניח שכבר מגיל צעיר התחלת להיות בתפקידי מפתח, בין אם זה בבית ספר. תמיד. כן, נכון, זה אופי כזה, אני רואה את זה אצלך, זה כזה... כן, מועצת תלמידים, חלק מהווי של בית ספר, הייתי בנבחרת הספורט של בית ספר, בבקשה, התכתבתי בתחרויות.
בבקשה, אני ראיתי את זה. זה דברים שנבנו כל הזמן. אז השאלה, בתור ילדה ובתור אישה אחרי זה, שנכנסת לעולם שעד שאת נכנסת אליו בכל אופן, היה שמור לגברים. בלבד. איך את חווית את זה? זאת אומרת, האם החוזק שלך בא באופן טבעי או כתוצאה מההורדות של גברים וההסתכלות למטה עליי? לא, אני חושבת תראה, כשכבר הגעתי, הייתי כבר בת 24, משהו כזה, שהגעתי ליחבל, כבר באתי ממקום אחר, באתי כבר, הייתי בוגרת של תואר ראשון באוניברסיטה הפתוחה, שזה גם משהו בפני עצמו, אתה יודע, בוגרת של האוניברסיטה הפתוחה, נכון. זה לא דבר שהוא קל, ועשיתי למידה עצמית, משמעת עצמית, ולימדתי בעצם את עצמי, אגב, גם אני לקויית למידה, זה גם ככה סיפור שבגלל זה רציתי ללמוד את זה. זה אולי הסיפור שאת מספרת לעצמך, אבל לא נראה לי. למדתי, כל הזמן השתכללתי עם השיטות, אבל זה היה מוזר. זה היה אחר, היו לי מפקדים מדהימים שככה הכניסו אותי, וכל הזמן היו צריכים להזכיר על הבלשים בשטח שאני אוהבת אותם עד היום בכל ליבי ונשמתי, תזכרו, זאת אישה, אז בעדינות, לא לקלל, לא להרביץ, לא לשים לב, אתה יודע, כל הדברים האלה, וזה די היה מוזר. אתה יודע, אני חייבת לספר לך סיפור, ואפרופו זה, הייתה תקופה שהיינו צריכים לתגבר את זה היה נקרא תגבור קו קדמי, ואני זוכרת ששלחו אותי למשטרת רחובות. אוקיי. מגיעה אישה. ראשית שלום, דופקת בדלת של המפקד, הייתי כמובן בלבוש אזרחי, כי אני רגילה להיות בלבוש אזרחי, לא במדים. ואני אומרת לו, כן, אני הבלשית שנשלחה מנתב"ג, מיחבל, סליחה, לרחובות, להיות, לתגבר אתכם את היחידת הבילוש פה. הוא הסתכל עליי, המפקד בתחנה, בתחנות אין דבר כזה בלשית, אוקיי? אז זה היה... לא יודע מאיפה נחתת עליו. כן, הוא קרא לאנשים לראות, חכה, זה היום הראשון. אז ישבתי איתו וסיפרתי לו, עכשיו אני בכלל מכפר סבא במקור, ובאתי בעצם לשרת ברחובות, וסידרנו, הסביר לי תנאים, מה קורה פה, מה לא קורה, כי כמו שנכנסתי בכלל לתחנה, אני לא יודעת מה זה תחנת משטרה. אוקיי. ונכנסתי לשם, ואז זוכרת, ואז הוא אמר, טוב, אתה יודע, זה נמצאת פה, זה מה שהביאו להם, הם צריכים להגיד תודה רבה על כל שוטר שבא לתגבר את התחנות. ובאמת הגעתי, ואז הוא קרא לאיזה שני בלשים ממשטרת רחובות, והם ראו, טוב, אז בסדר, טוב, תצטרפי אלינו לסיור. אמרתי, טוב, מה זה אומר? אני לא ידעתי. ואמרו, טוב, שבי מאחורה, את משקולת. הם קראו לי משקולת. מה זה משקולת? אני לא הבנתי מה זה אומר. זה כאילו משקל, תוספת למשקל ברכב, במושב האחורי. הבנתי. ויצאתי איתם לסיור, אמרתי, טוב, לא ידעתי מה מימו, יצאתי איתם לסיור, אקדח כמובן עליי, מוסווה, ג'ינס, חולצה, טישרט, איזה ג'קט כזה פשוט, יוצאת, ואז הם מקבלים, אחרי משהו כמו שעה סיור, הם מקבלים קריאה על גנבים באיזה בית. ואז אומרים, טוב, אז, טוב, אז הם חייבים להגיע לשם מהר, ואז אומרים, רגע, יש לנו פה משקולת באוטו, אז אומרים, בסדר, בסדר, היא תשמור על האוטו. כמה אמרו? באמת, הגענו שם, תקשיב, סיפור אמיתי בתחנת רחובות, הגענו, איזושהי כתובת, הם ישר פרקו מהאוטו, פרקו, זה יצאו מהר מהאוטו, הלכו לתפוס את הגנב, ומי בסוף תפס אותו? המשקולת! המשקולת. אני יצאתי מהאוטו, הוא פשוט הגיע, לא, הרי זה אוטו מוסווה, אני, הוא בטח לא חשב שאני שוטרת, הוא פשוט הגיע, בדיוק נעצר מולי. אמרו לי, תתפסי אותו, אבל אני ישר, אני זוכרת שעשיתי לו ככה עם היד, והוא פשוט... שהוא נתקל שם בשיח, או שאני... לא ידעו אפילו איך לספר שהמשקולת עושה את הגנב. זה היה מדהים, אתה יודע, אני... תחזרי על הקטע, תחזרי, פשוט נחתכת בזום, תחזרי על הקטע ששמת לו את היד. אני שמתי לו ככה. אני שמתי את היד, כנראה שהיה שם איזה שיח, אני כבר לא זוכר את זה, כבר עברו הרבה שנים, אבל היה איזה שיח ופשוט נפל. וצעקו, זה הגנב! כאילו הם הסבירו לי שהוא הגנב. ואז הם באו ועזקו אותו ישר, אני כמובן התכופפתי לתפוס אותו שהוא לא ירים את הראש, ולעזור לעזוק אותו, ובאמת עזקו אותו, והם לא ידעו חגך לספר שבעצם מי שתפסה את הגנב זה הייתה המשקולת. עכשיו, אני זוכרת שבאותו, הרי חזרנו אחר כך לתחנה, וכולם הסתכלו, לא הבינו מי אני, ואז מפקד יחבל, אז היה ניצב משנה רוני רינטמן, התקשר אליי לפלאפון ואומר,
מה, דקלה, אני לא מאמין, בסך הכל שלחנו אותך לתגבר קו קדמי בתחנת רחובות, ואת כבר תופסת גנבים, ביום הראשון שאת מגיעה, מה את רוצה הולכת לעשות להם שם? זה יצר לך איזה התנגדות מהאנשים שם בתחנה, מהשוטרים האחרים? לא התנגדות, אבל די פליאה. כי זה אנטי כזה, כי זה בא להראות את עצמה, וזה... כן, כן, זה לא היה קל, זה היה די פליאה, הם לא יודעים, גם לא יודעים שאני יודעת אפילו גם לכתוב דוחות, זה נקרא דוח פעולה, מה עשית? עכשיו, אני, המקצוע שלי זה כתיבה, אז לא רוצה להסביר להם שבעצם למדתי באוניברסיטה כתיבה, וישבתי וכתבתי דוח, זה היה, רגע, בואי נראה, הם בדקו את הדוח שלי, והם ראו שהכל הדוח בסדר. זה הייתה תקופה לא קלה, עבדתי שם בעצם עם הנוער, הייתי שם משהו כמו חצי שנה, דברתי את יחידת הנוער, שגם יש בנות, אז בקלות נכנסתי לבתי ספר, יכולתי לקנות סמים, הייתי צעירה עוד יותר ככה ממה שנראיתי היום, תחשוב משהו כמו 14 שנה אחורה. הייתי נכנסת פשוט, מי חושד בי שאני בלשית? את בכלל, את נראית כאילו את לא מזיקה לזבוב. אז בבקשה, זה כן, ילדה טובה כזאת. עכשיו תחשוב שאני גם לומדת, אז אני כבר הייתי כבר באמצע תואר שני, כבר התחלתי תעודת הוראה, זאת אומרת שאני גם יודעת את חומר הלימודים. אז היו מכניסים אותי לכיתה, אז יכולתי לשבת בכיתה י"ב ולהקשיב למורה ולענות לה על שאלות. אתה יודע, זה היה... כן. אבל זה היה אחר, היה שונה. אני יודעת שאחריי התחילו להגיע בלשיות, אני לא יודעת עד כמה הם יצאו לשטח, תראה, זה מורכב, אתה יודע, לא, די שמרו עליי, אני זוכרת שהיו לי אוזניות בכל מקום, והיה עליי, תמיד היו כמה שהולכים אחריי, כביכול, עם זה שהייתי הולכת, כאילו, חושבים שאני כל הזמן הולכת לבד, אז לא, תמיד היה זי אחריי ששומר עליי. אבל זה היה שונה. כאישה, אני אומרת לך, זה היה אחר. הייתי צריכה ללמוד את הסלנגים שלהם, היו רגעים שככה לא כל כך ידעו מה לעשות איתי. אבל נראה, בתור ילדה, תמיד היה לך את, כמו שדיברנו, את התפקידים הראשיים, המוליכים, וכמו שאומרים באנגלית, טומבוי כזה, לא? סוג של, תראה, אני בת אחת הייתי עם עוד שני בנים, ואחרי זה נולד עוד בן, אז בהתחלה אנחנו שישה ילדים, אבל הגדולים בעצם, מהארבעת הגדולים בעצם, היינו שלושה בנים ובת, אז יש לי אח תאום שהוא בן, אז כל הזמן הייתי בעולם הזה של הבנים, של ה... המסקיבנתי, כן, הבנתי אותך. כן, אז תמיד הייתי בתחום הזה, אבל זאת הייתה תקופה מדהימה, מדהימה. אני שומע את זה, אני גם רואה את זה, אני שומע. אז עכשיו, את נמצאת פה ב-LA, okay. ואת עובדת בעיקר עם, והנה איך שזה משרת אותך, הכתיבה והעבודה עם האנשים, okay. ולעבוד עם הגברים שהרבה פעמים הם בעצם ילדים, אז את עובדת אותם דברים, אותו דינמיקה. אז הנה את פה ב-LA, ואת עובדת פה, ואני הייתי בסדנה אחת שעשית, בסדנה האחרונה, שבוע שעבר, סדנת פיינוח, דרך ציור, ועם זה את עובדת עם הורים, יש לך קורס להורים מיוחד שעובד עם ילדים, במיוחד ילדים בעלי, שיש להם בעיה של קשב וריכוז, או קצב וריכוד, תלוי. אבל קשב וריכוז, ואת עובדת איתם דרך ציור ודרך הגרפולוגיה, כי את גרפולוגית גם במקצועך. נכון. אז בואי, יש מישהי שמקשיבים פה הרבה, המשפחות, יש לנו פה הרבה משפחות, כמו שאת יודעת, עם ילדים, אז בואי, תדברי קצת על מה שאת עושה, ואולי קצת ניכנס לאובי העניין, לאובי הקורה. בשמחה, אני גם יש לי דוגמאות, הכנתי לך. כן, אז בואי תדברי על זה קצת, איך את ניגשת, איך בכלל מישהו יודע לגשת אלייך? בעיקרון, מהרגע שבעצם עזבתי ופתחתי גם כבר בכפר סבא את המרכז שלי, בעצם אותו מרכז שיש לי בכפר סבא, העתקתי אותו לכאן, תמיד עבדתי עם הילדים שקשה להם, אוקיי? תמיד עם הילדים שקשה להם. גם למדתי קואוצ'ינג, גם שוב מהראשונות שככה התחילו את התחום הזה של הקואוצ'ינג, והבנתי שאני צריכה לגשת לילד בצורה אחרת. גם בישראל, כשהייתי מורה בתיכונים, לימדתי כיתות מבר. מבר זה מבר זה המסלול בגרות, אוקיי, מיוחד, אלה תלמידים שלא יכולים לעשות את כל הבגרות. אוקיי, אוקיי. אז נותנים להם חלקיות, יותר תגבור של שעות לימוד. תמיד לימדתי תלמידים שקשה להם, כמובן את התלמידים עם הצרכים המיוחדים. הרעיון הוא לגשת לילד אחרת.
בהמשך התמחיתי, ובאמת למדתי, אני, האחת שאוהבת כל הזמן ללמוד, התמחיתי בכל התחום של פענוח ציורים וגרפולוגיה. מה שמיוחד, גרפולוגיה זה מתמטיקה. זה מאוד פשוט, אתה לומד את הזוויות של הכתיבה, את הקו הישר, את העיגול, ממש מתמטיקה. הגרפולוגיה המתמטיקה, יש גרפולוגיה משפטית, גרפולוגים מעידים בבית משפט, חתימה מזויפת או לא מזויפת, זה ממש טביעת אצבע של האדם. אוקיי, אוקיי. התחום היותר משמעותי, זה תחום של פענוח ציורים. שהוא בכלל הגיע עוד מהתקופה הקדמונית, שהאדם היה מצייר במערות את הדרך להגיע לכל מיני מקומות. אוקיי. התחום הזה כל הזמן נחקר, ועד היום, היום אני אגב בשיאו של מחקר על פענוח ציורי קורונה, אני אספר לכם. או וואו, נדר. אז התחום הזה כל הזמן נחקר. תראה, הדף הלבן זה בעצם המראה, בעצם העולם, אוקיי? הילד, האדם, גם אתה כאדם בוגר, אתה מוציא את מה שיש לך באותו רגע ממש על הדף. אתה מוציא את זה על הדף. אתה מצייר, אתה בעצם מוציא את התת מודע שלך. אתה מוציא דברים שלא חשבת שבכלל יש קשר, אבל זה מה שעובר עליך כרגע. תחשוב על ילד קטן, ילד קטן שהוא לא כמונו, שעוד לא הספיק לחוות את העולם, הוא נהנה, קודם כל מהצבעים, מהצביעה, מהיצירה, הוא רואה שזה משהו שהוא עושה, הוא רואה את הקו, הבן שלי, בן שלוש, הוא הולך עם הקו אחריו, עוקב אחריו, רואה את הקו בכחול, הולך אחריו, אחר כך לוקח שחור ועוקב אחרי הקו. אז קודם כל הוא נהנה מזה. אז זה כבר פעילות שאפשר לעשות אותה בקלות, אוקיי? בתור הנאה, הילד לא יודע שאני מפענחת אותו, אוקיי? מגיל 3.5, מ-4 כבר אני יכולה לפענח ציורים. בעצם הוא מצייר שם את העולם שלו, מה שהוא חווה באותו רגע. זה הרעיון של פענוח ציורים. אני באה בעצם ועושה סדנאות גם להורים, גם סדנה שאתה היית של אנשי עסקים, ובעצם מלמדת אותם לזהות את הדברים הללו בציור, ולשאול את הילד. אתה יודע, הילד מגיע הביתה, איך היה לך בגן? היה בסדר. איך היה בבית ספר? היה בסדר. הוא לא מוסיף, אתה צריך לחלוב אותו בשאלות. נכון, נכון. אז אני מציעה את הכלי ומלמדת את ההורים בעצם להגיד לו, אוקיי, בוא תצייר. כך, פשוט לשים לו דפים צבעיים שיצייר, והם יכולים לראות באותו רגע מה קורה לילד. באותו רגע בדיוק. רק באותו רגע. יכול להיות שמחנה. למשל, אם ילד נמצא במצב של, למשל, שההורים לא ביחד. הרבה פעמים אני רואה שהילד מצייר, למשל, עץ, מתחיל באמצע הדף. כאילו זה תלוש מאיזשהו מקום. תלוש, קצת... זה ילד שאני אחשוד שאולד יש לו בעת קשב, הוא קצת מעופף, הוא לא ממש ממוקד אצל המורה. אני יכולה להראות לך דוגמה. בבקשה, כן. ראיתי לך פה, הבאתי כמה דברים. יופי, אז זה הציור שאת הבאת. בואי נראה מה אנחנו רואים פה. אז ככה, קודם כל זה ציור של ילד בכיתה ו'. אוקיי. אוקיי? הגיעו אליי הורים, הילד בכיתה ו' מגיעים לייעוץ, כמובן שמגיעים לייעוץ, הם לא מגיעים עם ציור אחד, הם כמובן מגיעים עם סריה של ציורים, של כתבי יד, מחברות, אם זה בגיל כזה אני כבר, יש מחברות, אני מאבחנת את כתב היד, אני בודקת את הציור. אגב, כשאתם מבקשים, כשההורים מבקשים מהילדים לצייר, הם רק מבקשים מהם לצייר, הם לא אומרים להם למה. לא. רק תציירו לי ככה, אוקיי. לפעמים אני אנחה, אני אבקש שיציירו בית, דמות. הבנתי. או עץ, זה בעצם שלושת המבחנים הידועים של האישיות, אנחנו נדבר על זה. שמה שזה עץ, בית? עץ, בית ודמות. ודמות. זה מבחן HTP נקרא, הוא מבחן אוניברסלי בכל העולם, וזה מבחן אישיותי שפשוט מדבר על האישיות של האדם, ואלה דרכים נפלאות להבין על אישיות האדם. אוקיי. אז כשבעצם הורים מגיעים אליי לייעוץ, אז הם מגיעים עם ממש משהו כמו בין 15 ל-20 ציורים, שוב, תלוי בגיל של הילד. אגב, עד גיל 12 בערך מציירים, משהו כזה, ואחר כך כמעט ולא. או מחברות, או גם וגם כמובן, מחברות של הילד, אני יכולה להבחן את כתב היד, אני רואה את הציורים, וגם כמובן יש לי שיח עם ההורים, אני רוצה להבין בכלל איפה נמצא הילד. הבנתי. אוקיי? Okay. אז בציור שלפנינו, למשל, זו דוגמה אחת מתוך כמה, וכמובן יש את המחברות שלו, כי זה ילד בכיתה ו', okay. שאני יכולה בוודאות לראות, אבל אני אף פעם לא אומר בוודאות, אני פשוט אשלח אותם קודם כל לעשות אבחון, כי לי יש גם את הכלי שאני עובדת עם לקויות למידה, אז אני מומחית בכל התחום של לקויות למידה. אבל כאן, למשל, בציור הזה, זה ציור
קלאסי של הפרעת קשב. אוקיי? הפרעת קשב וריכוז, ילד בכיתה ו', אפשר לראות בצד ימין את ה, בעצם את המורה עם השולחן האדום שלה. ילדים, יש פה, הילד פשוט מצייר, מקשקש על הדף, אין לו סבלנות לכלום. גם מעניין הצבעים שהוא בחר. הכחול והאדום. אני אתייחס לזה. כחול זה צ'קרת הגרון, זה בדיוק הקטע של הדיבור. הוא רוצה לדבר, הוא כל הזמן רוצה לדבר. אוקיי, זה אחת הבעיות של ההפרעת קשב וריכוז, הוא כל הזמן רוצה לדבר, לא נותנים לו כמובן בכיתה, כי הוא חלק מכיתה, המורה צריכה ללמד, יש עוד תלמידים, זה נראה שהוא מפריע, רואים באמצע את הקשקוש על ה, על ה, בעצם על הדמות, הוא פשוט, הוא לא מסוגל, אמא אומרת, מה פתאום? בהתחלה יש תמיד את ההכחשה. לא, הוא בסך הכל אוהב ללמוד, זה ילד שאוהב ללמוד, זה ילד שרוצה ללמוד. אמרתי לה, הוא מפוקס בכיתה, הוא מבין, הוא יודע, הוא עוקב אחר, בטח, הוא בטח, תראי את המחברות, אני רואה את המחברות, דף כתוב, דף לא כתוב, דף כן כתוב, פה היא קצת עזרה, לא כתבה, כל הנושא הזה. אז כמובן שכאן המלצתי לה ושלחתי אותה לעשות אבחון של פסיכודידקטי, של קשב וריכוז. אוקיי. אגב, אני גם ככה אגלה לכם, יש כאן איזשהו עניין עם האימא, אוקיי? אוקיי. גם כשהילד, שבעצם שהאימא והאבא הגיעו ללא הילד, רק עם ה... כמובן, מי שדיברה הזאת הייתה האימא. אז ראינו שם בציור את, את השמש העגולה בצבע אדום, זו האימא, שמש שזה מצביע על אימא, זה האימא שמדברת, שמחליטה, היא יודעת, לא, הוא מרוכז בשיעור, בוודאי שהוא מרוכז בשיעור. אבל עדיין, הילד לא מתקדם. אם הוא מרוכז בשיעור, אז למה הציונים שלו כל כך נמוכים? למה הוא לא ניגש למבחנים? למה המורה... הבנתי אותה. כל שני וחמישי כותבת הערות. מה קורה שם בשיעור? אמרתי לה, משהו בשיעור לא מתנהל כשורה. אני כל הזמן מנסה להגיד את הדברים בצורה שהיא תבין שהיא צריכה להמשיך לפעול. אוקיי? אז הנה, ככה, אימא, אימא, ככה לכיוון האבא, שהאבא לא אומר כלום, או שהוא לא נשאר לו גם זמן לומר. איפה האבא? יש פה אבא שמאובחן בציור באיזשהו מקום? לא, אין פה אבא, אבל אם אנחנו נחזור ככה לציור ותראה את ה, בעצם את ה, כמו עיניים של השמש, כן. אז אם אתה רואה עיניים, עין שמאל ועין ימין, אז עין ימין בעצם זה אבא, ועין שמאל זו אמא. בכלל, כל צד שמאל זה אמא, זה עבר, זה בית, זה שורשים, זה ערכים. עד ימין זה חברה, זה אבא. ואם תראה שהעין השמאלית היא הרבה יותר גדולה מהעין הימנית. נכון. אוקיי? אז זה מראה לך את היחסים. עכשיו, גם הפה שהוא צייר, הוא ככה שצייר עם הקו עד לכיוון אבא. יש לו גם מה להגיד על אבא, שאבא קצת... אבא, מה שנקרא, נחבא אל הכלים, או מעדיף לא להתערב שם. לא רוצה בלגנים, מה שנקרא. לא רוצה, נותן לאימא. עכשיו, אגב, רק תראה עוד משהו קטן. וחמש, קרן אחת, חמישה קרניים לשמש. כן. אוקיי? יש להם, יש לה חמישה ילדים. וואו, אוקיי. הקרני השמש בדרך כלל זה אלה הילדים, מייצגים את הילדים. הבנתי. אז ככה, שלושה יותר קטנים, אגב, מדהים, יש תאומים. מדהים, מדהים. תראה שיש למעלה שתי קרניים מאוד מדויקות, אחת עם השנייה, תאומים, יש לה גם תאומים. איפה הקרניים? בצד ימין. הקרניים, זה ממש אותם קווים, ממש קווים מקבילים, אגב, תאומים שיש להם בבית. אז ככה זה לראות, למשל. אז מה שאני עושה בייעוץ כזה, הם מגיעים אליי ההורים, כמובן עם כל הציורים וכל הכתבי יד, אני בוחנת, אני מאבחנת, אני ממליצה, אני אומרת להם במפורש, קודם כל לעשות סדר לילד, שיהיה לו לוז מסודר, לוח זמני מסודר, בחדר שלו, כל יום מה יש לו, בית ספר משעה עד שעה, אחר כך שיעורים, אחרי זה חוג, קודם כל שיהיה מאורגן, כי קשב וריכוז אתה צריך כל הזמן לפקס אותם. דבר נוסף כמובן, ללכת לאבחון פסיכודידקטי, להקשיב לנוירולוג, או להתחיל לעשות איזשהו טיפול בנושא הזה. אז הנה השאלה, אנחנו יודעים שאנחנו תוצר של הסביבה שלנו. נכון. כמו שתיל, הוא יגדל אם הסביבה היא nurturing, נותנת... הזנה. הזנה, יפה. עכשיו, אז הילד הוא תוצר מההורים שלו.
זאת אומרת, יש בעיה שם, כי גם האמא כזו, והאמא יותר מדי בפרונט, ואבא נחבר הכלים, וזה, אז יש פה בעיה של, של, ה, של הסביבה. איך את עובדת עם הסביבה? כי הרבה פעמים זה לא לעבוד, על ה, לא לעבוד עם הילד, רק עם הילד, אם את עובדת עם הילד והוא חוזר לאותה סביבה, זה כאילו את גומי ועזבת, או גומי ועזבת. מסכימה איתך, זה פה בדיוק נכנס כל החלק השני של הייעוץ. קודם כל ברור שהילד צריך מורה להוראה מתקנת, אסטרטגיות למידה, ללמוד איך ללמוד, שינוי תזונתי, לעסוק בספורט, זה מאוד עוזר. אני לא אכנס לטיפול התרופתי, כי זו החלטה של כל אחד, זה רופא, זה לא קשור אליי. אבל אין ספק שהילד צריך להתחיל, צריכים לעזור לו לשנות קצת את אורח חייו, על מנת שהוא יהיה מסוגל, זה אלה בכיתה ו', זה לא... יודבט, אתה אומר, אוקיי, שיעזוב, שיעשה את הבגרויות אחר כך. בא, ואתה רוצה לעבוד איתו כמה שיותר. לגבי ההורים, פה באמת נכנס הנושא של שיח עם האמא, כל נושא של הקואוצ'ינג, גם עם האמא, גם עם האבא, לראות, בגלל זה התחלתי להגיד, לוז, לוח שבועי מסודר לילד, שבו גם יש לו שעות עם האבא. אוקיי, שהאבא פעמיים בשבוע יושב איתו שעה, שעתיים, אפילו הולכים ביחד לאיזה משחק בפארק, או לא יודעת, נפגשים לסרט ביחד, שיש זמן איכות, אתה לאט לאט מגלה מה קורה במשפחה. אז בעצם מסתבר שהאבא זה פשוט עובד כל יום מהבוקר עד הלילה, אני זוכרת שגם הם שהם הגיעו אליי לייעוץ, זה היה באיזה 9 בערב, כי רק אחר הוא היה, אז הוא לא נמצא בכלל בבית. אז הילד פה צועק שחסר לו. אז אמא, אני לא חלילה מאשימה אותה, היא מגדלת 5 ילדים בעצם לבד. נכון, יש לה את הצ'אלנג'ז שלה, בוודאי, כן. בדיוק, אז גם לעבוד איתה על המקום שלה, קודם כל להגשים את עצמה. אם היא מתוסכלת על הנושא הזה של, ה, של הגידול הילדים, אז זה שהיא נשארת בבית, אז בואו נראה גם מה את עושה למען עצמך. האם את חושבת, האם מהניסיון שלך, הבעיות של ילדים עם קשב קצב וריקוד, הם בגלל התופעה הנדושה הזו, שהאבא נמצא כל היום בחוץ והאימא לבד, לא. כאילו יש מאפיינים מיוחדים שהם לא, חוזרים על עצמם בקצב וריכוז? לא, הפרעת קשב וריכוז, קודם כל הפרעת קשב וריכוז, אגב זה גנטי, רק שתדע. בדרך כלל מוצאים את זה אצל אחד ההורים גם. מה גנטי? גם ממנו, הפרעת קשב וריכוז. אוקיי. היא בדרך כלל גנטית, אנחנו בודקים את זה גם במשפחה, זה בגלל זה עושים מבחון מסודר, בודקים את הכל. כמובן שהיום, או בעידן הזה של היום, אוקיי, זה הרבה יותר נפוץ בגלל הנושא של המסכים. החשיבה המהירה, מהירה, מהירה, אני פעם כתבתי מאמר על דור המיקרוגל, אני קוראת לו, שהם רוצים שהכל יהיה כאן ועכשיו, כאילו אתה לוחץ על משהו תוך 3 שניות במופן. כן, כן. זה בגלל זה, הכל גם מאוד קצר. הם לא מבינים את התהליך. כן. בדיוק. אז זה הנושא של הקשב וריכוז, למשל, אפרופו זה. אני לא יודע אם את קראת, סליחה שמפריע לך, אני לא יודע אם את קראת, אבל הבן אדם שהמציא את ה-ADHD על מיטת, על ערס דבב, הוא אמר ממה שאני קראתי, שהוא המציא את זה פשוט. זה פשוט הייתה המצאה שהוא המציא את זה. או, לא. זה לא קראתי. אני יודעת שיש לזה מחקרים שזה משהו שהוא גנטי, משהו של הפרעה, משהו לא יכול ללכת רגיל, בוא נגיד ככה, אוקיי? אנחנו תמיד משווים לנורמל ולאבנורמל, אוקיי? משהו לא עובד, עכשיו כל התחלואות, כל הדברים, כל מה שקורה בעולם מסביב, מן הסתם מגביר את זה, אוקיי? כן. אז אתה מוצא את זה הרבה אצל ילדים. עכשיו גם, אפרופו קורונה, ככל שתאבחן יותר, אתה תמצא גם יותר. כן, נכון. כשאני הייתי צעירה, לא היה את האבחונים הללו. אוקיי? נכון, זה היה רק תיזהר שהדלת לא תיתן לך מכה בדרך החוצה. בדיוק, אז את יושבת פשוט ולומדת. אתה יודע, אגב, אני זוכרת שאני כילדה, אני זוכרת שאני הייתי, אני היה לי את הבעיה של הקשיי כתיבה, והמורה הייתה נותנת לי את השיעורים להעתיק ספרים. אני הייתי יושבת בבית, הייתי מעתיקה ספרים, אני זוכרת שעות על גבי שעות. עם הכתב יד שלי, וככה תרגלתי את המוטריקה העדינה. אני לא יודעת מה היה אז, לפני 30 שנה, אבל ככה אני... אז זה לא היה את המודעות להכל. היום יש. ברגע שיש מודעות, גם האבחון הפסיכודידקטי הוא לא עניין זול, אוקיי? כן. אז הורים שיכולים להרשות לעצמם, עושים את האבחון ומגלים כל מיני דברים שעוברים על הילד באותו זמן, גם מבחינה פסיכולוגית. זה בא לידי ביטוי אצלו בחיים. עכשיו, הם בסך הכל, מה הם רוצים? הם רוצים לעזור לו. אבל הם צריכים להבין, וזה מה שאני אומרת להורים, שזה לא רק
עזרה לילד. זה שינוי של כל הבית, אוקיי? זה שינוי מהותי באורח חיים. אם זה, למשל, אמא שהייתה רוצה שהילד שלה יתנדב, אז אולי גם את תלכי יחד איתו ותתנדבו יחד. או פחות מסכים. אז אם יש מסך כל כך גדול בסלון שהוא דולק, איך אמרה לי איזה אמא פעם? אצלי הטלוויזיה דולקת 24/7. אז כמה ילד יכול להיות מרוכז עם טלוויזיה 24/7? תחשוב על זה מגיל צעיר. כל מיני דברים קטנים שאתה יכול בהחלט להתמודד איתם, למשל. שלא נדבר כמובן על התזונה, על כל המתוק, כל הסוכרים, כל הנגישות של הג'אנק פוד, שזה עניין שגם צריך לבוא לידי, שהוא בא לידי ביטוי אצל הילדים, וזה גורם להם גם להסלחות דעת, לעודף ערנות, שהם רוצים לפרק אותה איפשהו. כן, ובמיוחד בבוקר, כשנותנים לילדים ארוחות בוקר של מתוקים, ובצהריים הם כבר, הסוכר נופל, ועוד בימים עברו, לפחות האוכל עוד היה עוד פחות או יותר בסדר מאשר עכשיו. פחות או יותר בריא מאשר עכשיו. עכשיו הוא עוד יותר פחות מאשר יותר בריא. אז זה הכל ביחד. זה האנרגיות, זה הסביבה, זה הטכנולוגיה, זה התזונה, זה גם ההורים. תראה, אני גדלתי עם אמא שרוב הזמן לא ממש עבדה, הייתה בבית איתנו. אוקיי? ההורים היום, רוב ההורים עובדים. אז את באה ממקום שגם אבא היה בחוץ, והאימא הייתה בבית מגדלת אתכם, זאת אומרת, זה מוכר לך באופן אישי. זה מוכר לי באופן אישי, כן, וגם אם היא לא הייתה, אז הייתה סבתא, כאילו אצלנו זה גם, היינו בבית רוב הזמן, אבל אימא הייתה בבית, גם אם היא הייתה הולכת לעבוד, היא הייתה ב-12 בבית, והייתה מגדלת אותנו. את יודעת, אני יכול להזדהות איתך לחלוטין, את מדברת על משטרה, אבא שלי המפקד המשטרה בתל אביב, כשגדלתי, וזה, הוא היה כל הזמן בחוץ. זה היה רק עם אמא ואחיות וסבתא, אז אני מכיר את זה מהצד השני באופן אישי. כן, אז הנה, זה בהחלט, תראה, היום הילדים זה דור אחר. זה דור שיש לו יותר מודעות. זה דור ששואל יותר שאלות. אנחנו בחיים לנו מעיזים לשאול את אמא, איפה אבא? כאילו, או מה, אני רוצה שאבא ישחק איתי, אני רוצה שאבא יהיה איתי, אני לא זוכר שאמרתי את זה בתור ילדה. ופה היום הילדים, אני פוגשת אותם ככה לתהליכים כקואוצ'רית, שאני עובדת עם בני נוער, ואני מנסה להעלות להם את הדימוי העצמי שלהם. זה איך כואב לי בנשמה שאני פוגשת פה בני נוער שאומרים לי, אני אפס, אני לא שווה כלום. ואתה בעצם מתחיל להבין את המקום שהוא רוצה ואומר לי, מה, אבל אבא שלי אפילו לא התייחס אליי, או אמא לא התייחסה אליי. איך את ניגשת? מה הדבר הראשון? זאת אומרת, תראי, אני עובד גם עם אנשים בייעוץ ובהדרכה, והבעיה עם ילדים, אני לא עובד עם נוער, אבל הבעיה שאני שומע, זה שברגע שאת אומרת לבן הנוער, שרוצים לעבוד איתו עם מישהו, או לעבוד איתה עם מישהו או מישהי שהיא מדריכה, הם באופן אוטומטי יוצרים מעין איזה נתק, ממש. התנתקות. כי אם חושבים, הקואוצ'ר, או whoever, העוזרת הזו, או הפסיכולוגית הזו, היא בצד של ההורים שלי בטוח, או בצד של הבית ספר. אף אחד לא... איך את שוברת את הקרח הזה? אז זהו, אז קודם כל יש לי יתרון, שאליי קודם כל מגיעים כמורה. Okay. אז הם כבר יודעים שאני מורה להוראה מתקנת, שאני מורה שיכולה לעזור להם ללמוד. אוקיי, אוקיי. אוקיי, כמו כאן, שמגיעים אליי כמורה לעברית. אני פה מורה לעברית. בתוך כדי השיח, קודם כל אני ישר רואה איך הם כותבים. אז כבר יש לי כאן את היתרון שאני מבינה באותיות שלהם, איך הם כותבים, עם המהירות של הכתיבה, עם האותיות הגדולות, או הכתב הקטן, קטן, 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 קטן. אז קודם כל אני מסתכלת, אני עוזרת להם גם בלימודים. עכשיו, ילד שהוא מצליח בלימודים, הוא גם מרגיש יותר טוב עם עצמו. הרי מה לעשות, משהו כמו 10-12 שנה, אתה צריך להיות במערכת החינוך, אוקיי? עדיין, עד שזה ישתנה, אני לא יודעת, אבל משהו כמו המון שנים אתה צריך להיות שם. אז אם אתה מרגיש טוב שם, אז זה כמעט הכל בחיים שלך. ואז לאט לאט אני גם מנסה קצת לדבר איתם על דברים אחרים. עכשיו, איך אני עושה את זה? למשל, אם אני צריכה ללמד אותם שיטות של הבנת הנקרא, אז אני בוחרת טקסט שעוסק בחברות, אוקיי? הבנתי. טקסט שעוסק בבעיה חברתית. הבנתי. אז אנחנו מדברים על הדמות הזו, וזה דני קוראים לו, אוקיי? הבנתי. נדבר על דניאל, הבא שיש לו. בוא נעזור לו. אני עושה שמש אסוציאציות, אפרופו שמש, שמש אסוציאציות. בוא נעזור עכשיו לדני לפתור את הבעיה. אנחנו עכשיו מדברים רק על דני.
אוקיי? ולאט לאט הוא רואה שיש לו עם מי לדבר. אז בפעם הבאה הוא גם מספר לי איך היה בבית ספר, ואחר כך נחשוב על עוד איזשהו מקרה, ואז אני שומעת אותו. היה לי תלמיד למשל שהוא היה מאשם, הוא אמר לי, ואל תספרי לי אמא שלי שאני מאשם. אני לא יכולה, אני לא הייתי מספרת, כי זה לא עניין שלי, אני מניחה שההורים כמובן ידעו או שלא רצו לדעת, אבל מה שעשיתי בעצם, הבאתי לו טקסטים על אישון, על מחקרים על אישון. עכשיו, תוך כדי זה בעצם, אני עבדתי איתו על אסטרטגיות למידה, אוקיי? זה דוגמה של איך מסמנים רעיון מרכזי בפסקה, איך עונים תשובה מלאה. התחלנו לדבר על הנושא הזה, ואני זוכרת כבלשית, בתפקיד שלי, שבעצם הילד בדרך כלל עם החסר ביטחון היה רוצה למכור את הסמים ששיבואו אליו יקנו ממנו. הוא לא באמת מוכר סמים, הוא לא באמת, דילר, הווריאן הזה ברחוב. אז זה הדרך להגיע אליהם בדרכים אחרות. אז באמת יש לי ככה את המזל הזה שאני מורה, שמגיעים אליי כמורה, ולאט לאט אני מנסה קצת לדבר איתם על, על המקום הפנימי שלהם, מצפיק שאני עוזרת לו קצת לשנות את הכתב שלו, הוא עשה איזשהו שינוי בעצמו. את מסבירה גם לילדים, טוב, תלוי גם בגיל ובכוח ההבנה שלהם, מה את רואה בציור? זאת אומרת, למשל, את אומרת להם, תשמע, זה מה שאני רואה, אני רואה ככה וככה, או שאת פשוט ישר נכנסת מהדלת האחורית, מדברת איתם על נושאים? אני מעדיפה להיכנס מדלת אחרת, בוודאי. בוא נחשוב מה אפשר לעשות. אני יכולה להראות לך עוד דוגמה. כן, בבקשה. כן, זה ילד בן 15, כיתה ט'. גם כן אחד התלמידים שלי, שככה אמרתי לו, בוא צייר, מה שאמרתי לך, מבחן דמות בית עץ. כן, כן. אז למשל הוא צייר את זה, את הדמות. מה את רואה פה? הכתב, אגב, הכתב יד שלו מאוד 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 קטן, בגלל זה גם ביקשתי לצייר, אני המשכתי לעבוד איתו לכיוון מבחנים והצלחה בלימודים. אוקיי. ובעצם אני יכולה לראות כאן, קודם כל אם תשים לב, יש פה דגש מאוד על האוזניים, אוקיי? זה ילד שאתה מכיר את האוזני פייפר כאלה? כן, כן, אנטנות. די סובל בבית ספר מזה שצוחקים עליו, על האוזניים. גם פה, אם תשים לב, את העין השמאלית יותר גדולה מהעין הימנית, ואפילו אם אני מדייקת בפרטים, כי זה בעצם התפקיד שלי, שאני מאבחנת ציור, אני מסתכלת עם זכוכית מגדלת, עין ימין פתוחה, עין שמאל סגורה לגמרי. עין שמאל זה כמו לב הפוך כזה. ממש, כן. אז זה אימא, הוא מאוד ילד של אימא, היא מאוד רוצה כל כך לעזור לו. אוקיי. העניין הוא ששוב כחול, הביטוי, שיניים ככה סגורות, מה שנקרא. מה שאני שם לב זה הדגש האדום על הסנטר ועל השפתיים. זה חום. אז זהו, זה בעצם גיל ההתבגרות. ילד בגיל ההתבגרות. אז הוא כאילו צייר שפם זקן וכזה, הבנתי. אז כן, זה הסקנקן שעכשיו ככה בגיל ההתבגרות. זה ילד שמבין בדיוק, תראה את האף איך הוא מסודר, ילד שמבין בדיוק מה קורה בבית, למרות שאימא, לא סתם הדגשתי את העין העצומה, האימא מעדיפה לעצום עיניים. אימא אלה שמטטות הכל מתחת לשטיח, כן, הוא בסך הכל בסדר בלימודים, תעזרי לו שיצליח. מה טיפה? מ-50 שיעלה ל-90? כאילו, טיפה, ילד ב-50 הוא בסך הכל בסדר, תעזרי לו רק להתקדם. את חושבת, אז כשאת אומרת שהאימא סוגרת עין, אז את חושבת מהצד הזה שהאבא יותר דומיננטי פה? האבא יותר מבין. האבא יותר מבין. כשהאבא אחר כך בא, הילד הזה היה תלמיד שלי, כיתה ט' כמו שאמרנו, ועזרתי לו להתקבל לתיכון עיוני, כמו שהוא רצה בכפר סבא. אוקיי. והאבא מבין עניין, הוא אומר לי, את חושבת שהוא יצליח להתקדם? מה עוד את חושבת שצריך לעשות שהוא יתקדם? האמא מבחינתה, לא, הוא בסדר, מספיק שיעור אחד והוא מסתדר. הבנתי. האבא לעומת זאת, האבא, את חושבת שצריך עוד שיעורים, את חושבת שצריך עוד משהו שצריך לו... הוא כל הזמן שאל דברים פרקטיים. האבא מבין את הדברים. האמא, הוא בסדר, תחזקי. זה עוזר לי להבין גם מה קורה אצל הילד, כי בעצם הוא אמר לי, לא נתת לי לדבר, היא משגעת אותי, כל הציור כחול, היא לא נותנת לי לדבר, אני לא... גם ככה אני מתמודד עם מה שנקרא הצקות האלה בבית ספר על האוזניים, וזה גם ילד רזה כזה, ו... עכשיו, הציור הכחול, דיברת על זה, הקורס כשאני הייתי, דיברת על זה שהציור הכחול זה למרות שהיה לו שלל של צבעים, הוא בחר כחול? הכל, בדיוק, תמיד... שאלה נהדרת, תודה רבה. אני תמיד מקפידה, קודם כל, שיציירו
אצלי בבית גם כן, אוקיי? וגם כשאני מנחה הורים שמגיעים אליי ואומרת להם, אוקיי, תתנו להם לסייר סיורים ותגיעו אליי, לקנות את כל הסריה של הצבעים, ולשים סריה של הצבעים, כל הצבעים, עם דפים לבנים, ולתת להם לצייר לבד. הילד בוחר, הילד יודע בדיוק, הילד, האדם המבוגר, אתה היית, אתה ציירת, אתה ראית מה זה. יודע בדיוק איך, איזה צבע לבחור. כמו שראינו את הדוגמה של השמש בצבע אדום, פתאום שמש בצבע אדום. אמא שלו מרוכזת בעצמה, היא לא יכולה לראות אותו. את אמרת גם צבע כתום זה היה, או אדום, שזה גם על הצהוב, זה שזה עניין של שינוי? כתום זה צבע של שינוי. כן. אני מזכירה לכם את הנושא של ההתנתקות, עוד פעם, אפרופו העבר שלי, כחיילת הייתי עם אלה שגם היו בהתנתקות ופינו את האזרחים לצערי בכוח. אז כתום זה צבע של שינוי, הדגלים הזה היו כתומים, הבלונים כתומים. כתום זה צבע של שינוי, של יצירתיות. ילד שמצייר בית עם גג כתום, זה ילד שפשוט אומר להורים שלו, אני רוצה שדברים ישתנו בבית. פשוט ככה, הוא יודע במפורש לומר את זה, אני רוצה שהדברים ישתנו בבית. הכתום צבע של שינוי, לא מפחד משינוי. הנה משהו שהיה כשאני הייתי ילד, וגם לא כל כך ילד, ושהלכתי להדרכה, זה גם היה משהו עם ציור, אני לא זוכר, אבל אני זוכר ש... שהיא אמרה לי, הסבירה לי כמו שאת מסבירה לי, ואז אמרתי, טוב, עכשיו אני אצייר דווקא לא בצבעים האלה. זאת אומרת, עכשיו הילד יודע. זו כי היה איזה משהו ש... בוא נראה אם אני יכול, או לא זוכר מה היה בדיוק, אבל אני חושב אולי זה היה איזו התנגדות למה שהיא עשתה, או בגלל שחושבים שהמורה עובדת עם ההורים. אז יש מצבים כאלה שילדים מנסים... רק ילדים. לתחמן. גם מבוגרים שמנסים אותי. גם מבוגרים. ואז איך את, ואת עולה על זה? אני מניח? יש לי, תראה, זה בדיוק הסיבה, קודם כל זו הסיבה שאני מבקש, אני אף פעם לא מפענחת ציור אחד. מה שאני מראה לכם זה פשוט בגלל החיסיון לא לחשוף מישהו, אז אני לא מראה את כל העשרה ציורים ואת כתבי היד של אותו ילד בכתת. אוקיי. קודם כל, אף פעם לא ציור אחד, תמיד זה יהיו כמה ציורים. גם כמו שאמרתי לך, מציירים בדרך כלל אצלי, מולי, גם עכשיו שנעשה סדנאות בזום, ואתה היית בסדנה בזום עם כל העולם, הם מציירים באותו רגע. אוקיי. אני מסתכלת עם המחשב, הם מציירים כולם באותו רגע. אוקיי. וגם אם הם בוחרים צבע אחר, אז אני יכולה לראות לפי סימנים אחרים, כמו הקו, אובי הקו, אם הוא עבה או דק, איך התנועה של הקו. עוד משהו מאוד חשוב, איפה הילד מצייר? האם הוא שם את עצמו במרכז, או הולך לכיוון שמאל או ימין? יש כל כך הרבה מרכיבים מסביב בפענוח ציור, אני יכולה לראות, וכמובן בכתיבה. כן, ודאי, ודאי, ודאי. זה משהו... דקלה, תשמעו, תשמעי, את פותחת עיניים ועולמות, ואתם, אני רוצה רק שתראו שהאנשים שיש לנו פה בקהילה בלוס אנג'לס, ואני גם יכול להגיד למי שמקשיב, כי זה לא רק פה בלוס אנג'לס, זה בהרבה מקומות, לא רק גם בארצות הברית, שזה דברים שיכולים להיעשות אונליין. שאיזה עבודה שיכולה להיעשות אונליין, נכון? אני צודק בלהגיד את זה? ודאי. כי זה באמת... לא, בעידן הזה כן. כן, כי הציורים, כמו שאתם רואים את הציורים פה, זה אין בעיה להעביר את הציורים לדקלה בזמן שקורה, בזמן אמת. אז דקלה, שאלה אחרונה, כי אנחנו לקראת סיום, שאלה אחרונה, עכשיו, יש ילדים, כמות השיעורים שאת עובדת עם ילדים כמובן תלויה, אני מניח, בקושי של הילד, במצב של הילד, איפה שנמצא. אבל מה את יכולה עכשיו, איך אנחנו יכולים, איך הקהילה פה יכולה להגיע אלייך, אנחנו נשים פה את הוובסייט, אבל מה השלב הראשון שהורה, לפני שהוא מגיע אלייך, יכול לעשות על מנת לגרום לאיזה שינוי, ואז להגיע אלייך? אני מקווה שהשאלה ברורה, יש הרבה פעמים דברים שאפשר לעשות לפני שמגיעים אלייך. קודם כל, להבין שיש דברים שאנחנו יכולים לראות אצל הילד לא במילים. וזה, קודם כל, זה הדבר הכי חשוב שיש. הרבה פעמים שואלים, ואדם עונה, ולא. אז יש דברים שאפשר לגלות בלי מילים. אני, מה שאני עושה, זה סדנאות בכל העולם. כל שבוע יש סדנה, בין שעתיים לשלוש שעות, סדנה שבועית, צריך לעקוב אחריי, לראות את כל הפרסומים של הסדנה. איפה היא נמצאת? איפה את עושה את הסדנה? גם בזום. בזום, או אוקיי. או במרכז העיר בלוס אנג'לס, או שאני מגיעה, יש פעם בשבוע שאני מגיעה לוואלי באופן קבוע, ועושה סדנאות. אוקיי. הייתי גם בכל העולם, כיום בזום בגלל המצב של הקורונה, אבל אין שום בעיה. קודם כל לעשות איזושהי סדנה שהורה יבוא, ישאל על עצמו.
שיתנסה בכלי, כמו שאתה עברת את הסדנה, ודיברנו שם עם אנשי עסקים. שאנשי עסקים זיהו את המקום שעוצר אותם מלהתקדם ולמנף את העסק שלהם, למשל. אז אותו דבר הורים, קודם כל תבואו ותראו מה, איפה אצלכם, מה גורם לכם בעצם לפחות לדבר עם הילד, אולי לא להבין את הילד. איפה אתם פה? אני רוצה להעצים אתכם ההורים. אז קודם כל סדנה כזו. זה השלב הראשון. השלב השני, כמובן, אתה יודע, בעקבות ככה הסדנאות, ואנשים שמכירים אותי הולכים לקנות צבעים. תשנו קצת את הסביבה הלימודית בבית. תתנו לילד צבעים ודפים לבנים. פשוט התחילו ליצור את המודעות שהילד פשוט יצייר. במקום שהוא מצייר, לקחת, להתפעל, איזה יופי, לא לשאול מה ציירת. רק לקחת, להמשיך, לכתוב מאחורה את הגיל ואת התאריך שלו, ולשמור את הציורים האלה. אחר כך להגיע לסדנאות, יש קורס שאני פתחתי עכשיו, וככה אחרי החגים מתחיל המחזור השני של הקורס, כי יש כבר קורס אחד שמתנהל, קורס שבמיוחד להורים. של הורים שבאים ללמוד את כל השיטה הזו, את כל התחום, כלים שלהם אני נותנת, גם פענוח ציורים, גם נדע. ככה לעבוד עם קלפי מודעות קצת, מה עובר על הילדים רגע, וגם עליהם, איך הם יכולים למנף את עצמם, כל הנושא של הנחיית קבוצות, לרכוש לעצמם עוד כלי, בעצם איך אמרה לי אחת האימהות, זה לא עוד כלי, זה הכלי, לתקשורת נכונה. לעקוב כל שבוע, לעשות איזשהו תהליך, שההורה עושה תהליך עם עצמו, זה גם משפיע על הילדים, משפיע על כל האווירה בבית, מדברים על הכל ככה בקורס הזה, וזה בהחלט משהו שיכול לעזור להם, לראות, להיות, להבין, בדיוק זה. דקלה, כן. זה דקלה גולסה, נכון? דקלה גולסה, כן. אני ביטאתי את זה לא נכון. אז גולסה. מצטער. דקלה גולסה. דקלה, תודה רבה לכם. תודה. אני רק יכול להמליץ עליה, היא נהדרת, שמח לדבר איתך, ובעלת אשת אשכולות. תודה, אז, איזה כן, כיף. תודה כן, רבה כן, על ההזדמנות. בשמחה, בשמחה ובאהבה אנחנו... אנחנו עכשיו ראש השנה, איך אנחנו, באמת כל העניין של ראש השנה זה ההתחדשות, זה איך אנחנו יכולים להסתכל על פרספקטיבה חדשה, איך אנחנו לוקחים את עצמנו, איך אנחנו מסתכלים על עצמנו, על מה שאנחנו עושים, איך אנחנו עושים, ואולי באמת זה יכול לעזור להסתכל על, לכל מי שיפנה לדקלה, איך הייתם עד עכשיו, ומה אפשר לעשות לדרך החדשה. תמיד, תמיד אפשר לחדש, לשנות. אז דקלה, הוובסייט, אני אשים פה את הוובסייט שלך, ואת הפייסבוק שלך, ואנשים יכולים ליצור איתך קשר, את נמצאת פה בוואלי ב-LA, וכמובן בישראל, מי שמסתכל בישראל, ומי שמסתכל במדינות אחרות ובמקומות אחרים, מאוד ממליץ. תודה רבה. תודה רבה לך, דקלה. תודה, תודה. שתהיה לך שנה נהדרת, שנה רוויה בטוב והרבה אושר, ותודה לכם. תודה לכם שאתם פה, אברה קדברה, עברה את שאדבר, אני אילן אזולאי, שתהיה לכם שבת שלום. חדר שקוף, אין אוויר כבדה, נשימה התנועה היא התדר בגוף שמביא את הנחמה העיניים נפגשות, נשמות מתלחשות והדרך בעירה ומתחת לשמיכה נדבר עד הזריחה שמש מאירה יותר מדי
העיניים נפגשות, נשמות מתלחשות, והכל כואב פחות. השמיים רחוקים, והמים עמוקים, ולומדים לשחות. עוד מעט ונגמר, בוקר בא ואת לצידי. את טועה, לא נשארת אמר במרחב עושר מידי. העיניים נפגשות, נשמות מתלחשות, והדרך בהירה. כאן מתחת לשמיכה, בחוץ כבר הזריחה, שמש מהירה. חדר שקוף והצליל נחלש כשאני נרגש. עוד פציעה אל התדר שבגוף, מרחב חדש.